לכל ילד יש חלום. יש כאלו שחולמים להיות קבעים, ויש כאלה שחולמות להיות זמרות. באמצע שנה ג' הייתי לקראת נקודת פרישה מלימודי הקולנוע, ועמדתי מול המראה איזה יום אחד, ואמרתי לעצמי, מעניין מה היה קורה אם הייתי זורקת את החלום שלי של להיות קולנוענית לזבל. אז התגלגלה המחשבה ואמרתי, סתם, מעניין אם יש כזה מקום של פח זבל לחלומות. ומה קורה עם החלומות האלה? הם ממוחזרים, מתגלגלים בעולם, עוברים מבן אדם לבן אדם. איך נראה בן אדם בלי חלום? איך נראה בן אדם בלי תשוקה? כל השאלות האלה, שאלות שהדליקו אותי לעשות סרט כזה. סרט על צייר קומיקס שלא מצליח בחיים, לא מצליח בתעשייה שלו. הוא רוצה להיות צייר קומיקס מפורסם. והוא מסתובב עם חלום שבור, מבואס מזה שהוא לא מצליח לפרסם את החוברת שלו, לא מצליח למכור אותה לאף אחד. והיחידה שמאמינה בו זו הבת שלו, שאומרת לו לא רק שזה ציורים מאוד יפים, זה אפילו אמיתי. שיש כזה מפעל לחלומות שמביא לאנשים את התשוקה שלהם. טוב, אני אתחיל לעבוד על הדברים של העבודה, ועד בינתיים תמשיכי לצבוע, בסדר? בן הוא אבא, הוא צייר, יש לו חלום, והוא קצת מפחד להגשים אותו. אבל אבא, אם לא נמשיך לצייר את מפעל החלומות, לא יהיה לאנשים חלומות. עם הבת שלו הוא פוגש את עצמו, את החלום שלו, את הדרכה, הוא רואה את העולם הזה של הפנטזיה שהוא כל כך רוצה לממש. ובמסע משותף, הם הולכים לנסות להגשים את החלום שלו. אולי אני אקח אותך למפעל החלומות? האחיינית שלי היא בת 8, היא לא שחקנית, אבל מה שהיא עושה זה מאוד טבעי. יש לנו את המאיה שלנו. אני וג'וני ואלי עובדים על הסרט כמעט מאז החתונה. הוא היה שם בכתיבה לפני, אבל לא לגמרי נוכח. ופתאום בחודשים האחרונים, לפני הצילומים, אז אמרתי לו, תגיד, איך אני אפתור את הבעיה הזאת ואיך אני אפתור את הבעיה הזאת? ולאט לאט פשוט התחלנו לעבוד על זה ביחד. זה פשוט כיף. אני לא הייתי עושה דבר כזה בלעדיה, והיא לא הייתה עושה דבר כזה בלעדיי. אז זה באמת משהו ששלנו. אני רוצה להצליח. את רוצה להצליח. כולם רוצים להצליח. אוקיי. נתתי פה את החצי אור, ומה שמחליץ אותי בעיקר זה שאני נוסע בלילה לאיטליה. הדמות שלי היא איזושהי פנטזיה שהגיבור מגיע אליה ועושה כמו דימוי של השטן, איזושהי עסקה עם השטן. כשאת עושה פריז אני יוצא? כן. הראשון? כן. טוב. בסדר. טוב, בוא נעשה את זה. אז יש עסקה. יגי ביגי ביגי. פריז. הסרט הזה הוא לא, מבחינתי הוא לא תוכן שהוא נבנה או נוצר לילדים. הוא אמנם מתעסק בעולם הדמיון, אבל הוא מתעסק מהמקום של המבוגר, מהמקום של איך אנחנו בתור מבוגרים מחזיקים בתוכנו עדיין את החלקים היצירתיים, הדמיוניים. אני בעצם מין יצור שעובד במפעל, קוראים לי דודו.
ואני עוזר להם, בן, למצוא את הגלולה של החלום שלו. האיפור לוקח המון זמן. זה מתחיל מהציפורניים, הדבקת ציפורניים, עד הדבקת מסכות, צריך הרבה סבלנות. זה כיף שמתעסקים בך. לשרוף את הגלולה. טוב, אז עכשיו כאילו, מה אני צריך לעשות? איפה זה? איפה זה? כן. איפה הגלולה שלי? למה פנטזיה? א', בגלל האתגר. ב', אתה רוצה ללכת לקולנוע ולהתנתק, אתה לא רוצה ללכת ולראות עוד סבל ועוד בסה, משהו שקצת משכיח את הראש מהדברים האלה. הסרטים שעושים בארץ הם יותר... יותר מציאותיים וזה, ודווקא פנטזיה זה ממש מגניב. במסגרת הסרט הזה, אחד הדברים הכי מעניינים שיצא לנו לעשות זה לעבוד עם המון מחלקות שבדרך כלל לא עובדים איתם, כמו סאי, איש האפקטים המדהים שלנו, שהוא במקרה גם גיסי, שהופך הכל מלא אפשרי לבוא נעשה את זה. ואז אנחנו נפטרים מהבד איכשהו, ואני שם בפנים ארון. לעבוד? אתה בטוח? מאוד רציתי לעבוד עם אחי על סרט כל החיים שלי, וזה מאוד כיף לי שהוא פה. ועושה את האפקטים שלנו, וזה יראה מיליון דולר. האיש השני שהיה לנו עבודה מדהימה איתו זה רן פוליטי, שהגעתי אליו דרך אחד המורים במעלה. שהוא גם כן צייר קומיקס, שמהרגע הראשון שנפגשנו עם ערן, כל פעם שראינו את העבודות שלו, זה היה נראה כאילו מישהו שאהב לי מהראש את הוויז'ואל ושם אותם על דף. פשוט הוא בא והגיש לי ציור של החלום שלי. קאט, יפה. אנחנו בסט עם המוניטור ואנחנו באמת רואים את החלום שלנו באמת, הסרט שלנו מתקיים פתאום. יש כאלה שמקבלים חלומות שאולי יתגשמו. ויש כאלה שמקבלים חלומות שבטוח יתגשמו. יחידי סגולה הם אנשים שחיים את החלום שלהם במלואם, ורובנו נאבקים איתו. אבל זה הצהרת רבים חצי נחמה.